דומה שאנחנו לא השארנו כל כך מקום לצמחים, ואחד הפתרונות לצמחים ולעצים, אחד הפתרונות שאתם מקדמים במוסללה מתן ישראלי, זה בעצם לקחתם משהו מהקרקע, תחזירו אותו בגגות, ואתם מקדמים את תרבות הגגות, אתם הקמתם את ארגון גג, מקדמים תרבות גגות, אז בואו תספר על המיזם החשוב הזה. אז אנחנו באמת בחודשים האחרונים הקמנו את ארגון גג, את התשתית שתאפשר לנו לייעץ לכל מי שיש לו גג, החל מבית פרטי ועד גוף מסחרי או רשות מקומית, וכל מה שקשור לרעיון הזה של תרבות גגות, זה מפלס שלם שעד היום היה מוזנח, אפשר להגיד היום שיותר מ-90% משטח הגגות בישראל, לא, אין בו שימוש. וזה שטח עצום, זה בעצם כמעט כל השטח של העיר. אז הרבה מהניסיון שלנו עד עכשיו מראה שאנשים פשוט לא יודעים מאיפה להתחיל. הם לא מבינים, אוקיי, מה הצעד הראשונים? תעזרו לי, תגידו, אני קודם צריך אישור, אני צריך מהנדס, מה צריך לעשות? אז פשוט גיבשנו צוות של מיטב המומחים, באמת האנשים הכי טובים בתחום, שייעצו לאנשים לפחות בשלבים הראשונים, כן? מה שנקרא שיחת ייעוץ על הגג. וזה אמור להיות מה שיפתח את צוואר הבקבוק. אז כמובן שיש כאלה שיגידו, וואלה, מסובך לי מדי, אבל יהיו הרבה כאלה שיגידו את האמת, מתאים לי. ויתחילו להיות במסלול הזה שיקימו איזה חלום שלהם על הגג. כן? והחלום הזה יכול להיות כל דבר. כן? היום על גגות עושים הכל. יש פארקים שלמים, כמו אצלנו, יש בתי ספר היום שמשתמשים בגגות שלהם ללימוד, יש בתי קולנוע, יש כמובן חקלאות על גגות, גגות ירוקים, גגות כחולים, גגות חומים וגגות סולאריים. אין סוף שימושים לגגות. בערים מצטופפות, כמו, בוודאי כמו בישראל, ירושלים, תל אביב, וכו', זה ממש כורח המציאות. מתן, אתה אמרת שהנה, כמו כאן, אז בוא תספר, אתם לא מדברים על משהו תיאורטי, יש לכם גג בבניין כלל בירושלים, גג שהיה בעצם מדבר, ואתם הפכתם אותו למקום פורח. למדנו על הניסיון שלנו בעצם, מה זה אומר להקים גגות. היום יש לנו את הגג של מרכז כלל, שזה המודל המרכזי שאנחנו מפתחים. גג שהיה 2 דונם נטושים במרכז העיר, והיום הוא פארק, פארק לכל דבר. כן? עולים לפה הורים וילדים לשחק, והיה פה עכשיו פסטיבל גדול של הפתיחים, ויש פה אלפי אנשים שמגיעים לפארק הזה, כי תחשוב כמה פארק באמצע העיר הוא נחוץ, כן? זה לא רק פארק וזהו, זה גם מקום שמדגים מה אפשר לעשות על גגות. יש לנו פה את המרכז דבורים, פרופוליס, וכל מה שקשור לחקלאות עירונית, כולל עצים, עצי תפוחים ועצי ש... המון סוגים של אוכל שאנחנו מגדלים פה. כמובן שיש פה קומפוסט, ואנחנו מקימים עכשיו אתר קמפינג על הגג, ויש פה אזור שאפשר לעשות פה אפילו אירועים כמו חתונה או כנס וכו'. תערוכות על הגג, ספרייה, you name it, הכל. וזה גם לא הגג היחיד שהקמנו, אנחנו מקימים עכשיו עוד גג במזרח העיר, שיהיה כמו מה שקורה פה במרכז העיר, רק בערבית ועבור האוכלוסייה של מזרח העיר. שגם שם, אפשר להגיד, אולי אפילו יותר, הצורך בשטחים ירוקים ושטחים ציבוריים, קהילתיים, הוא אפילו יותר גדול. והשותפים שלנו פה, עיריית ירושלים וקרן שחף, הם אלה שמאפשרים לנו לקחת את הדבר הזה לשלב הבא. וגם לפתוח קורס, אנחנו ממש עכשיו עושים קורס לתושבי ירושלים, מי שמעוניין לבוא וללמוד ממיטב המומחים, וגם אנחנו מציעים שירותי ייעוץ, וכל מי שצריך לחשוב איך אני מנצל למקסימום את הגג שלי. וחשוב לומר שאתם עובדים על בסיס רעיונות ממש אידיאולוגיים, וגם אתה ואני נפגשנו את זה במוזיאון של הונדרטווסר, ואנחנו רואים כמה הרעיון הזה הוא הגיוני, שכל ישר, לקחת מהאדמה, תחזיר את זה בגג. אנחנו מנסים להתחבר לאיזה תנועה מחשבתית אנחנו קשורים, אז כל הרעיון של עיר יער, שהעיר והיער צריכים להתאחד לאיזו יצירה משותפת חדשה, כן? שהמרחב האורבני והמרחב הטבעי לא חייבים להיות בסתירה, ואפשר לבדוק איך זה משתלב נכון. כמובן זה לא יהיה כמו הטבע, כי הטבע יש לו את... אבל זה יכול להיות הכי קרוב שאפשר, ואנחנו פשוט צריכים לעבוד בזה.
אז באותה מידה שפעם חלוציות הייתה לצאת לכבוש את השממה, והיום אנחנו מסתכלים על זה קצת אחרת, פחות נאיבי, וזה לא לכבוש את השממה, זה להפריע לטבע. היום אנחנו מבינים שהחלוציות זה לחזור אל העיר ולהפריח אותה. וזה גם קריאה לכוחות החזקים, כן? וכל מי שיצא אל המרחבים הכפריים, הפסטורליים כביכול, לחזור אל העיר ולהיות שותפים בתהליך המאוד חשוב של הפיכת העיר ליער. זאת אומרת, אל תסתפקו בזה שהלכתם ומצאתם לעצמכם את העצים ואת הגינה הנחמדה. בואו תחזרו, תיתנו יד, ובעצם נחזיר את הערים להיות ערים ירוקות, ואין שום בעיה לעשות את זה. זה רק עניין של רצון. כלומר, אין פה שום טכנולוגיה שצריך לפתח. כל הטכנולוגיות כבר קיימות, זה רק עניין של לעשות תכנון נכון. טוב, אני מאוד מקווה שהדברים האלה יחלחלו. אני חושב שאתם עושים עבודת קודש, ואתה יודע, אל מול מה שקורה לא רחוק מכם, בקו אווירי, בגבעת רם, שהכנסת הולכת להרחיב את מקומותיה והולכת לכרות עצים, זה בדיוק התהליך ההפוך מזה שאתה מדבר עליו. אין לו נפל האסימון בישראל, שאנחנו בתהליך שבו כל עץ משרת אותנו הרבה יותר ממה שאנחנו מדמיינים, שלשטחים הטבעיים יש חשיבות עליונה מעבר לירוק, לאיכות החיים של כולנו. הגיע הזמן שמי שנמצא בשלטון יפנים שאין לנו אפשרות להרוס ואז לתקן. זה חייב להיות עכשיו שאנחנו מפסיקים את התהליך האינסופי הזה של הרס, ועוסקים, הופכים להיות חברה מתקנת, מרפאת ומחברת. כן, זה הפתרון היחיד שנשאר לנו, כי אם אנחנו רוצים להיכנס ישר ממשבר הקורונה אל משבר האקלים, הדלת פתוחה, אנחנו צריכים לעצור את זה היום. הגיע הזמן. אז אתה בעצם קורא מתן לכולם, לבוא אליכם, בוא תאמר לאן לפנות? שלוש קריאות. דבר ראשון, למי לירושלמים, הקורס הזה הוא לירושלמים בלבד כרגע, בואו, ואם יש לכם רעיון למה יכול לקרות על גג, בואו תצטרפו לקורס. מיטב המומחים יעזרו לכם לגבש את הרעיון למיזם המדהים הבא שלכם. אם אתם, יש לכם גג ואתם פשוט רוצים שמומחה יבוא אליכם ויעזור לכם לחשוב אחד על אחד, אחלה, גם לזה יש לנו מענה. והדבר השלישי זה, אתם פשוט יכולים לבוא לפה. אפשר לבוא למרפסת ולקבל השראה בזמנכם החופשים. בזמן שאני מדבר, אז יש פה ילדים שמטיילים פה וסטודנטים שלומדים. המקום הזה הוא פארק, בכל דבר. מבלי שתגיד, מאחוריך רואים את האנשים שחולפים ופשוט נהנים מהמקום, פשוט מדהים, ואתם מוכיחים שזה אפשרי להפוך את הגגות לירוקים, וזה חלק מהחזרת הפריחה, העצים, אל העיר המדברית. כל הערים הפכו להיות ערים מודברות, שאנחנו לא השכלנו לשתול בהם עצים או לשמור על העצים, וזה לאט לאט הופך למדבר. אנחנו לא מדברים רק על גגות ירוקים וגגות צומחים. מבחינתנו, כל שימוש בגג הוא נכון, כן? אם תחליט שמה שאתה עושה על הגג שלך זה בריכת שחייה, או אולם קולנוע מותאם לתו הסגול של הקורונה, זה אחלה. העיקר שבסופו של דבר, כל המימד הזה של הגגות יעשה בו שימושים שונים ומגוונים. מתן ישראלי, תודה רבה לך. תודה.